אנחנו נמשיך ללמוד בקשר לפורמט PE, והיום אנחנו בחלק 5. אז אנחנו נמשיך ללמוד וגם כן נסיים לדבר על אותו האזור הזה של ה-Optional Ladder, שאנחנו לומדים אותו כבר כמה שיעורים, אבל לאחר שנסיים עם זה אנחנו נעבור להמשך פורמט PE. אז הנה פה אותו ה-Optional Ladder, ואנחנו נתחיל עם אותו השדה הזה של מאפייני ה-DLL. אז כאשר אני לוחץ פה באותו הקליק עיר, אנחנו נוכל למעשה לראות את אותם המאפיינים של אותו השדה הזה. השדה הזה מאפייני ה-DLL מכיל מאפייני הבטחה עבור DLL, אבל תשימו לב, לא רק עבורו, אלא גם כן עבור EXE, וזאת למרות השם שניתן לאותו השדה הזה. הערה, בגלל שאנחנו למעשה הולכים להשתמש ב-CFF Explorer, שעבור אותה מאפייני הבטחה הללו מוציא להם שמות, אנחנו נשים בסוגריים את השמות האמיתיים, כפי שבאמת הם מאופיינים בפורמט PE. אז אותו המאפיין הראשון שלנו נקרא DLL can move, ובשמו האמיתי Dynamic Base. אז כאשר אותו המאפיין הזה למעשה מסומן, מה שזה למעשה אומר שבלואודינג עצמו יהיה אפשר לבצע שינוי כתובות, ולמעשה מדובר במנגנון ASLR, אבל כמו שאנחנו נראה בהמשך, לא רק. אותו המאפיין הבא שלנו נקרא Code Integrity Image, ובשמו האמיתי Force Integrity, שלמעשה בסופו של דבר הוא מציין לנו האם צריך לבדוק שהחתימה הדיגיטלית תקפה לפני הרצה או לא. במידה ואותו המאפיין הזה למעשה מסומן, אז אנחנו למעשה מאלצים את הבדיקה של אותה החתימה הדיגיטלית לפני הרצה, ובמידה ולא, אז כמובן לא. אז בואו ניתן טיפה יותר בשר לסיפור הזה. כמו שראינו בעבר, אפשר למעשה לערוך קבצי PE בצורה ידנית, כמו שגם כן אנחנו עשינו. ולכן יכול להיות שכותבי תוכנות זדוניות ישתלו למעשה קוד זדוני בתוכנה. ומסיבה זו מגיע הצורך באותה החתימה הדיגיטלית אשר בודקת האם קובץ PE הוא למעשה מקורי, או שהקובץ למעשה עבר שינוי שיכול לגרום לו להיות זדוני. עכשיו בטח אתם שואלים, אם אפשר לערוך כמו שאמרנו ועשינו קבצי PE, אז כמובן אפשר לערוך את אותו המאפיין הזה שלמעשה גורם לצורך של אותה בדיקה של החתימה הדיגיטלית. אז מה בכלל הקטע של אותה הבדיקה הזאת? אנחנו יכולים להפוך אותה ללא הכרחית. אז התשובה לזה שהחתימה הדיגיטלית למעשה עצמה מבוססת בין היתר על הערך באותו המאפיין הזה. ולכן, אם אנחנו נשנה את הערך במאפיין הזה, זה למעשה יגרום לתוכנות הבטחה להתערב לפני הרצת הקובץ. המאפיין הבא, Image is NX compatible. או בשמו המלא NX Compat, כביכול קיצור לסיפור הזה. עכשיו במעבדים יש לנו למעשה דגל שנקרא NX, או בשמו המלא No Execute, אוקיי? הנה אותו ה-NX. בסופו של דבר כשהדגל למעשה הזה דולק, לא תתאפשר הרצת פקודות מאזור הזיכרון שאינם קוד, מה שלמעשה זה אומר לא ניתן יהיה להריץ לדוגמה קוד מהמחסנית, דאטה וכו'. בסופו של דבר, כאשר אותו המאפיין הזה למעשה מסומן, אז אותו הדגל הזה דולק. מאפיין הבא, Image does not use SEH, אוקיי? ובשמו האמיתי, No SEH, ומה זה לעזאזל אותו ה-SEH הזה? אז זה למעשה מציין לנו את הדבר הבא, Structed Exception Handling, אוקיי? מה זה בסופו של דבר אומר לנו? אז כאשר הקוד ביצע משהו חריג, במידה ואותו המאפיין הזה למעשה מסומן, הריצה של אותו הקוד שביצע משהו חריג למעשה תיעצר. אבל אם אותו המאפיין הזה למעשה לא מסומן, אז אותו הקוד הזה שביצע משהו חריג, במקום שריצתו תיעצר, למעשה תתבצע קריאה לקוד שתפקידו לטפל בבעיה. מה? שעלול למעשה לאפשר ניצול רע על ידי נוזקות. אז אנחנו סיימנו לדבר על אותו השדה הזה של מאפייני ה-DLL, אנחנו נעבור לשדות הבאים שנמצאים לנו בתוך אותו ה-Optional Ladder. אז ארבעת השדות הללו, Size of Stack Reserve, Size of Stack Commit, Size of Heap Reserve, Size of Heap Commit, אותן השדות הללו בסופו של דבר מציינים לנו את כמות שטח המחסנית והרמה שיש למעשה לשמור ולהתחייב, כשהלורדר בסופו של דבר ימפה את קובץ PE לתוך הזיכרון. אנחנו יכולים לראות אותם למעשה כאן. ושדה הבא שאני רוצה לדבר עליו, Number of RVA and Sizes, אוקיי? מה שאנחנו למעשה רואים כאן, הוא בגדול מציין לנו את הגודל של המבנה נתונים הבא, שהוא למעשה אותו ה-Data Directories. ונתחיל עכשיו באמת לעבור ולדבר על גביו.
אזור הדאטה דירקטוריז. בואו נפתח בהקדמה. אז אותו המבנה הנתונים הזה הוא למעשה מערך של מצביעים שאפשר להתייחס אליו כאל מפה אומרת איכן ניתן למצוא נתונים שימושיים. תנו לי רגע לצייר לכם שטיפה זה יהיה יותר מובן. אז זה כביכול מערך, אוקיי, של מצביעים. אז זה נגיד מצביע על זה, זה מצביע על זה, זה מצביע על זה, וזה מצביע על זה. אוקיי, כמובן זה רק דוגמאות של חלק מהדברים שנמצאים שם. בסופו של דבר, כל דירקטורי שכזאת, היא בעצמה יכולה באמת להכיל איזושהי היררכיה, אוקיי? של כל מיני באמת טבלאות כאלו, רשימות, לא משנה מה. ויש לנו נגיד מידע שבאמת מעניין אותנו, אוקיי? בסופו של דבר מכל הסיפור הזה. והמידע היותר חשוב, אני באמת אציין אותו כאן, כאשר אנחנו נדבר פה על כל דירקטורי, באופן כזה כללי. אז אם אנחנו נסתכל פה בדאטה דירקטוריז, יש לנו פה בהתחלה מצביע לאיכן נמצא אותו ה-export directory ככתובת RVA. עכשיו בדוגמה שלנו, בקובץ הזה שלנו, אנחנו למעשה לא מייצאים כלום ולכן יש לנו פה את הערך 0 ולכן גם כן זה לא נמצא באיזשהו section כלשהו. בכל מקרה, מה שמעניין אותנו בסופו של דבר, כאשר אנחנו יורדים באותה היררכיה הזאת של ה-export directory, אלו למעשה פונקציות שהקוד שלנו מייצא. כמו שאתם אולי זוכרים, כאשר יצרנו DLL, הייתה לנו למעשה שם את האפשרות לסמן פונקציות שהגדרנו כפונקציות שאנחנו מייצאים או לא. אז במידה ואנחנו סימנו אותם כפונקציה שאנחנו מייצאים, אז מי שבאמת בסופו של דבר היה משתמש באותו ה-DLL שכתבנו, יוכל באמת לייבא ולהשתמש באותן הפונקציות שאנחנו למעשה ייצאנו. דבר הבא, יש לנו פה מצביע להיכן נמצאת אותו ה-import directory. במקרה של הקובץ שלנו אנחנו כן באמת מייבאים דברים DLLים, כמו למשל את אותה הפונקציה הזאת exit process. אז בסופו של דבר המידע שמעניין אותנו באותו ה-import directory, כאשר אנחנו יורדים באותה היררכיה, אלו למעשה פונקציות שהקוד שלנו מייבא, מ-DLLים כאלו ואחרים. דבר הבא, אז יש לנו מצביע ל-resource directory, אוקיי? במקרה של הקובץ שלנו אין, אבל נגיד לדוגמה, יכול אולי להיות, אוקיי, מידע שבאמת מעניין אותנו שם, זה כמו אייקונים שהתוכנית שלנו משתמשת בהם. דבר הבא, יש לנו פה מצביע לאותו ה-relocation directory, אוקיי? שבגדול מה שהמידע ששם מעניין אותנו, זה רשימה של כל הכתובות בקוד, שצריך למעשה לתקן במידה והקוד שלנו לא ניתן לאותו הבייס אדרס שהלינקר למעשה הניח. אחרי שנתנו פה כמה דוגמאות של מצביעים שלמעשה מוכסנים בתוך אותו הדאטה דירקטוריז ודיברנו בגדול מה למעשה המידע שמעניין אותנו בהם, בואו ניכנס באופן פרטני לאותו ה-import directory. אוקיי? אז בואו נפתח בהקדמה. כמו שלמעשה למדנו, בזמן הלינקינג אנחנו למעשה לא יודעים לאילו כתובות איתנו בסופו של דבר DLLים. ואפילו אם היינו יודעים זאת זה למעשה לא רלוונטי, כי בסופו של דבר קיים לנו את אותו מנגנון הזה שנקרא ASLR, שעשו לשנות את אותן הכתובות הללו. למעשה בכל פעם שמערכת ההפעלה עולה בעת הדלקת המחשב. ולכן, בכל תוכנית שלמעשה משתמשת בפונקציות מתוך DLL, הלורדר בסופו של דבר יצטרך למצוא את אותן הכתובות של הפונקציות הללו. וכמובן הוא יכול לעשות זאת כי למעשה הוא זה שטוען את אותם ה-DLLים הללו. ובסופו של דבר כמובן לתקן את הקוד בזמן הלודינג עצמו לזיכרון, כך שההפניות יהיו לכתובות באמת הנכונות. בסופו של דבר ב-import directory למעשה נמצא לנו מידע שהלורדר צריך כדי למצוא את אותן הכתובות של הפונקציות הנדרשות, ואל תדאגו אם זה טיפה נשמע לכם מעופל כזה, אנחנו נבין את כל התהליך פה שהם למעשה מתבצע לאט לאט. דבר ראשון שנלמד, איך בכלל למצוא את ה-import directory בקובץ, מה הכוונה? בואו נגיד שזה הדיסק שלנו, ובתוכו למעשה מאוחסן איזשהו קובץ PE. אותנו כרגע מעניין לדעת מה הכתובת בתוך אותו הקובץ הזה בא למעשה נמצאת אותו ה-import directory. אז כמו שלמדנו לפני דקה, אמרנו שבתוך אותו ה-Data Directories, נכון, יש לנו למעשה מצביעים לנתונים שימושיים. במקרה שלנו, אנחנו רוצים למעשה מצביע לאותו ה-Import Directory.
אז אנחנו ניגשים באמת ל-Data Directories, ומשם אנחנו ניגש לאותו שדה שלו שנקרא Import Directory RVA, ואנחנו נשלוף משם שני דברים. דבר ראשון, את ה-RVA בו נמצא אותו ה-Import Directory, ודבר שני, את ה-Section בו נמצא אותו ה-Import Directory. בדוגמה שלנו זה R-Data, יכול להיות בדוגמה שאתם תעשו לעצמכם, או משהו שתנסו לפתוח, יכול להיות סקשן אחר, כמו לדוגמה, I-Data. עכשיו תשימו לב, אנחנו למעשה לא סיימנו, למה? כי זאתי למעשה כתובת RVA. אנחנו רוצים כתובת של ה-Import Directory שהוא נמצא למעשה בקובץ. אנחנו למעשה נצטרך לבצע פה המרה. אז כדי לדעת איך להמיר כתובת RVA לכתובת בקובץ, באותו סקשן, מה שאנחנו נצטרך למעשה לעשות, זה לגשת לאותו ה-Section Headers, שכל הפעם אני מביא אותו פה בצורה מצומצמת, ואנחנו ניגש לאותו הסקשן שלמעשה שלפנו. אוקיי? בדוגמה שלנו זה R-Data. אז הנה פה אותו R-Data, אוקיי? מה אנחנו למעשה נצטרך לעשות? אנחנו נצטרך למעשה לשלוף את המידע של ה-Virtual Address והמידע של ה-Raw Address של אותו הסקשן הזה. ולמעשה לבצע חיסור ביניהם. ולמה זה? אז אם אתם זוכרים, אותו ה-Virtual Address בתוך אותו הסקשן Headers למעשה מייצג לנו את הכתובת RVA, איכן מתחיל אותו הסקשן המדובר, ואילו אותו ה-Raw Address למעשה מציין את הכתובת ההתחלתית בקובץ באותו הסקשן המדובר. אז אם אנחנו למעשה מחסרים ביניהם, נכון? בסופו של דבר אנחנו נקבל את ההפרש בבתים, אוקיי? כמה למעשה ההבדל בסופו של דבר. ולכן כל כתובת RVA שלמעשה נמצאת בתוך אותו הסקשן הזה, אוקיי? בסופו של דבר נוכל להמיר אותה על ידי אותו האופסט הזה שמצאנו. אז בדוגמה שלנו אנחנו רוצים להמיר את כתובת ה-RVA של ה-Import Directory שנמצאת בתוך אותו הסקשן הזה, אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו לוקחים פה את אותה כתובת RVA הזאת, אוקיי? ולמעשה מחסרים את אותו האופסט שמצאנו, וכך למעשה אנחנו ממירים פה את אותה כתובת RVA ממש לכתובת בקובץ, איך נמצא לנו אותו ה-Import Directory, וזאת למעשה התוצאה. עכשיו, אם אתם זוכרים, ב-CFF Explorer הוא למעשה מכיל בתוכו X-Editor. מה שעכשיו אנחנו למעשה נעשה, אנחנו ניקח פה את אותו האופסט הזה שמצאנו, ונקפוץ אליו, אוקיי? בגדול, אז אם אנחנו מסתכלים, רק אני אחליף פה צבע, אתם יכולים לראות, הנה פה אותו אופסט, רק פה זה מסתיים עם D, אז אנחנו נוסיף פה את אותו ה-D, הנה זה פה, אוקיי? וזה למעשה באמת אותה הכתובת, אתם יכולים לראות, זה באמת הבית הראשון של ה-Import Directory שלנו, ובגדול, כל מה שצבוע פה בצבע שחור, זה בכלל אותו ה-Import Directory.